מצב משונה פה בארץ נוצר, כי כל אחד סוחף שני ג'ובים על השכם. ביום הוא עובד בשביל שר האוצר, בלילה הוא עובד, הוא עובד שגם יהיה לו קצת לחם. ביום הוא מנהל של בנק כה אדיר, בלילה עומד בסיבור למכמורת, מוכר שם בנזין ומנפח אוויר, כי מי יכול היום, מי יכול לחיות מן המשכורת. ביום היא פקידה בידה טלפון, רושמת לבוס כל מברק ותזכורת, בלילה לבד עם הבוס במלון, כי מי יכול היום. ביום בוס גדול וסביבו חנופה, בלילה בלונדינית סביבו שחרחורת, לכן הוא סוחב מתוך הקופה, כי מי יכול היום, מי יכול לחיות מן המשכורת. כי ככה כולנו עובדים משום מה, ביום למיסים ובלילה לאוכל. הפסיקו נדמה לי זה פקיד השומה, אם הוא שמע אותנו, אם הוא שמע נמלא כבר דוחים. ביום רבותיי אני פקיד השומה, מחמיר בתפסים ומקפיד בביקורת, בלילה זמר, אבל בלי קבלה. כי משום מה, גם פקיד שומה, יכול היום למות מן המשכורת. אם כך רבותיי ואורחים נכבדים, ודאי שמעתם על פרופסור קטינקה. בבוקר בונה טילים למחקר, אני מדען מוכשר, בלילה שר ברחוב דיזנגוף עם קטרינקה, כי מי יכול לחיות מן המשכורת, כי מי יכול לחיות מן המשכורת, כי מי יכול לחיות מן המשכורת.